לכם אנחנו בפרק רביעי סורווייבל. אנחנו הישרדות עם אוראל ועומרי סורווייבל. אוקיי, עומרי עכשיו מתלבש, אולי אתם תראו אותו. הנה הוא. תבחינו טוב. לא, תעשה סלפי. סלפי, סתובב. תבחינו טוב, אולי אתם תראו אותו. רגע, אני מתלבש, אני ערום. תראה אותי? פה. כאן. אני ערום. בסדר, התלבשתי. יופי. בסדר, היום אנחנו הולכים לגיהנום רק עם חרב עץ. תראה את החרב עץ שלך. לא רוצה. תראה את החרב עץ שלך. הנה, יאללה. תסתכל עליי טוב. אוקיי, קודם כל נראה לכם את המקום החדש. מקום חדש. אנחנו קצת שיפרנו את המקום מהפעם הקודמת. בוא, הנה כאן זה לגיהנום. רק רגע. ומתחילים מהפרק אוראל בו למעלה. בסדר. עכשיו אנחנו מתחילים. תצמד לקיר שמה. ככה. אנחנו עכשיו אוקיי, מתחילים את הפרק. אנחנו כאלה תמימים. אתה יודע, בוא נלך לגיהנום, שמעתי שמועות על זה. כן, זה ממש מפחיד. אני לא מפחד מכלום, אתה מכיר אותי. נכון. נג'וק! אני לא רוצה! לא! תקשיבו לו. שברתי את האף. הוא ילד תמיד. עכשיו אני מעוך כמו מרובע. תסתכל, מה אני אעשה עכשיו? למה זה לא נשבר? יש פה ג'וק! רגע. הנה פשוט בוא ילד תמים של בוא אבא. נלך לגיהנום. נסגור. אוקיי. אני מקווה שאין כאן... אימא לצבע צהוב. אוקיי. וואי, אני נופל. אוי. לא, למה? למה זה קורה לי? ברחתי ממך. צילו. אתה טוען. אש! מה זה אש? מה זה אש? אש! מה זה אש? תמותי. אתה יודע מה זה האש הזאת? אנחנו עדיין נשרפים. יש. איך אני ניצל מהמקום הזה לזה? אני מפחד! רגע, אם אני רואה חיה אחת אני צורח לפחות 5 פעמים! אני מפחד. בוא. אני מפחד. רק רגע אחד. יש! הנה, אולי נמצא שם מפלגות. תסתכל עליי טוב. רגע. נראה לי, רגע, תסתכל. אני יודע מה זה! מה? זה פלפל! תסתכל עליי! מלפל. זה לא מלפל שאני רגיל. רגע, איפה אני? מה? איפה? לא! אתה בשוקולד. יש! לא, למה אני תמיד יוצא במקום ההתחלתי של המשחק? אוי ובוי. כמו שאתם ראיתם, אנחנו אנשים מוסתרים. אוקיי. חזר על אוקיי? איפה יש פה גיהנום לעזאזל? אני צריך לאט. יש גיהנום! חרב. מה שאתם רואים? איפה יש גיהנום במקום שאני נמצא בו? כן, אני חושב, כי אני לא יודע איפה אתה. אני במקום הזה. כן, אני יודע איפה. יופי. איפה אתה אבל? במקום ההתחלתי של המשחק. אוקיי. אז תבינו, אני אמשיך בלעדיו נגד הרוח שהרביצה לי. וקריפר, אני מפחד מכל דבר. זה התפקיד שלי. אני מפחד ממנו. אימא'לה! שומרים, אתה בוא אליי. כן, אתה לא רואה קריפרים. זהו, יש פוצץ לנו את המקום, אתה קולט? קריפרה? שמעתי משהו מפחיד. מה? איזה סקלטון? הלך בשדה מוקשים אחר, מה אתה עושה? הלך בשדה מוקשים, תנחש מה הוא ראה? מה? מוקש! מצחיק. ראה מוקש, בן אדם. ומה הוא עושה אחרי זה? תפליץ. אדיר. מה זה הדבר הזה? מגניב. איזה לא צפוי, לראות פה חול, אדמה.